בסרטון הזה אני פותר לכם את כל השאלות של בגרות קיץ, מועד מיוחד של שנת 2021. 5 יחידות מתמטיקה, שאלון 581. אני אילון פרץ מלבל אפ, בואו נעלה אתכם רמה. שאלה מספר 1 בעיית תנועה, ביום ראשון יצא אותי ברכיבה על אופניים ממטולה לכיוון טבריה. אז מה שאני רוצה לעשות, זה לעשות איזושהי סקיצה, שאני אבין מה מתרחש בשאלה. עכשיו הם אמרו לי שאודי יצא ממטולה לכיוון טבריה, אז אני אסמן לי פה שאודי נסע מפה לפה. ובאותה שעה בדיוק יצא רעות ברכיבה על אופניים מטבריה לכיוון מטולה. אז זאת רעות. בואו נוסיף לנו טבלה. מהירות כפול זמן שווה דרך. ואומרים לי שכעבור שתי שעות נפגשו שני רוכבי האופניים. אז בואו נרשום פה אודי. פה ראות, אני יודע שהזמן של שתיהם זה שעתיים. הם יצאו מהקצוות ונפגשו, זה אומר שברגע שכעבור שעתיים הם עשו את כל הדרך. אז אני יכול להגיד שאודי עשה X, ראות עשתה Y, הדרך של אודי שתי X והדרך של ראות שתי Y, ולכן הדרך כולה מורכבת משתי X ועוד שתי Y. הדרך של אודי פלוס הדרך של ראות. הזמן שנדרש לאודי כדי לעבור את הדרך ממטולה, לטבריה גדול ב-54 דקות. 54 דקות חלקי 60 זה 9 עשיריות, כי אני רוצה להמיר את הכל לשעות. אז הוא נסע 54 דקות יותר מהזמן שנדרש לראות לעבור את כל הדרך. אז בואו ניתן פה את הנתון השני. אודי, ראות, אני יודע שאם זה כל הדרך, אז הרגע אמרנו שזה 2x פלוס 2y, וגם פה זה 2x פלוס 2y. המהירות של אודי זה X, המהירות של ראות זה Y, ולכן הזמן שנדרש לאודי לעבור את כל הדרך, זה הדרך חלקי המהירות, שזה 2X ועוד 2Y חלקי X, ולראות זה 2X פלוס 2Y חלקי Y. אבל הזמנים לא שווים. אם אני אקח את הזמן שלקח לאודי לעבור את כל הדרך, והזמן של ראות לעבור את כל הדרך, זה לא שווה. כי לאודי לקח 54 דקות יותר, כלומר 9 עשיריות השעה יותר, אז אם אני רוצה לבנות את המשוואה שלי, אני אוסיף לראות את 9 עשיריות, כי היא נסעה פחות זמן. עכשיו בוא נראה מה הם רוצים. מצא את היחס בין מהירות הרכיבה של ראות, מהירות הרכיבה של ראות אנחנו הגדרנו כ-Y, והם רוצים שאני אחלק את זה במהירות הרכיבה של אודי. במילים אחרות הם רוצים שאני אביע את ה-Y חלקי X. עכשיו זה משהו שחוזר על עצמו קצת בבעיות תנועה, וזה באמת מסובך. למה? כי יש לנו פה שני נעלמים ומשוואה אחת. אז קודם כל צריך להבין שהמטרה שלנו פה היא לא לגלות את X ואת Y, אנחנו לא יכולים. יש לנו פה שני נעלמים במשוואה אחת. אבל אני כן יכול לנסות להגיע למצב שאני מגיע ל-Y חלקי X. זה מה שאני מחפש. בשביל להקל על עצמי, וזה פשוט טכניקה שצריך להכיר אותה מראש כדי לדעת להתמודד איתה, אז אני אגיד ש-Y חלקי X שווה T. תכף אני אתייחס ל-T הזה, אבל כרגע אני רוצה לסדר את המשוואה שבניתי עוד טיפה. אני אפצל את זה. 2X חלקי X ועוד 2Y חלקי X שווה ל-2X חלקי Y ועוד 2Y חלקי Y. כלומר, פיצלתי את זה. ו-2X חלקי X זה 2. וזה נשאר אותו דבר. ו-2Y חלקי Y זה 2. ואפשר לראות שזה וזה מצטמצם, וכרגע יש לי משוואה קצת יותר מסודרת ועוד 9 עשיריות. עכשיו, בוא נחזור רגע ל-T שבנינו. T שווה ל-Y חלקי X. אז אם T שווה ל-Y חלקי X, 1 חלקי T שווה ל-X חלקי Y. אני אסביר. אם חילקתי את ה... עשיתי 1 חלקי לצד שמאל, 1 חלקי T, ואני אעשה 1 חלקי הביטוי הזה, כלומר 1 חלקי Y חלקי X, לפי אוזניים אתם תראו ש1 חלקי T שווה ל-X חלקי Y. אפשר גם לעשות את זה בכפל בהצלבה ובעוד דרכים כדי להוכיח את זה. אפשר לראות אבל ש-T זה Y חלקי X, ו-1 חלקי T זה X חלקי Y. אז מה שאני אעשה, אני אגדיר את זה כשתי T, כמו שאתם רואים יש פה Y חלקי X, אז זה שתי T, וזה שווה לפעמיים X חלקי Y, כלומר פעמיים 1 חלקי T ועוד 9 עשיריות. אז אני רק ארשום פה במקום ככה, אני אציג את זה כ-2 חלקי T. ואז אני אכפיל את הכל ב-10T. אז פה חסר לי 10T, פה אני אכפיל ב-10, פה אני אכפיל ב-T. יהיה לי 20T בריבוע,
שווה ל-20 ועוד 9t. אז 20t בריבוע מינוס 9t מינוס 20 שווה ל-0, ונשאר לנו לפתור משוואה ריבועית. אז בואו נציב במוד 5-3 של המחשבון, זה 20 מינוס 9 מינוס 20. פעם אחת t שווה 5 חלקי 4, ופעם אחת t שווה מינוס 4 חלקי 5. עכשיו היחס מהירויות מן הסתם לא יכול להיות שלילי, כי המהירויות תמיד חיוביות. אז מהירות חלקי מהירות, שכאשר מהירות אחת היא חיובית ואחרת היא חיובית, ברור שזה חיובי, ונשארתי עם t שווה 5 חלקי 4. אז היחס מהירויות בין מהירות היחיבה של רעות לאודי, זה 5 חלקי 4. כלומר, אני יודע שרעות יותר מהירה, אז בואו נחליף אותה ל-5 חלקי 4x. זה יהיה יחס המהירויות. וגם אני יכול להחליף את זה ל-5 חלקי 4, x, ואז 2, זה יוצא 2 ועוד 10 חלקי 4, שזה בעצם 10 חלקי 4, זה 2.5. אז כל הדרך הזאת אני יכול לבטא כ-4.5x. יפה, אז קודם כל מנעלם אחד, אז נפטרתי ואני יכול להתקדם. מצא כמה זמן נדרש לכל אחד מן הרוחבים להגיע כדי לעבור את כל הדרך שבין מטולה, בין מטולה ובין טבריה. עכשיו מפה זה כבר הרבה יותר פשוט, כי אנחנו יודעים שכל הדרך היא 4.5x. אני יודע שהמהירות של אודי זה x. אז אם הדרך היא 4.5x והמהירות של אודי זה x, אני אעשה זה חלקי זה ואני אגיע ל-4.5. אם אני יודע שהדרך היא 4.5x והמהירות של רעות זה 5 חלקי 4, כלומר 1.25x, אני אעשה זה חלקי זה. ואנחנו נקבל 3.6. אז זה הזמן שלקח לרעות, 3.6 שעות, ולאודי לקח 4.5 שעות. ביום שני יצאו שני רוכבי אופניים יחד מטבריה לכיוון מטולה באותו זמן, אז שניהם יצאו מפה. ממטולה, לא, לכיוון מטולה, יצאו יחד מטבריה לכיוון מטולה, שני הרוכבים, באותו זמן הם רכבו באותה הדרך ובאותן המהירויות כמו ביום הראשון. כלומר, אני יודע שהמהירות של אודי זה x והמהירות של רעות זה 1.25x. רעות הגיעה למטולה ומיד הסתובבה וחזרה לכיוון טבריה, והיא נפגשה עם אודי לאחר שעברה מרחק של 7 קילומטר ממטולה. כלומר, רעות עשתה את כל ה-4.5x פלוס 7 קילומטר, כי הייתה מרחק 7 קילומטר ממטולה, והיא נפגשה עם אודי בדיוק בנקודה הזאת. מה שזה אומר, שאודי לא עשה 4.5x, הוא עשה, בוא נעשה עוד פעם טבלה רגע שאני אוכל להכניס את כל הנתונים, אז אני יודע שאודי עשה 4.5x מינוס 7 במהירות x, ורעות עשתה 4.5x פלוס 7 במהירות 1.25x. ואני יודע ששניהם רכבו אותו זמן בדיוק, וזה יעזור לי למצוא את x, גם את המהירויות וגם את הדרך. אז בוא נגיד שהזמן הוא שווה, אז אני יודע ש-4.5x מינוס 7 חלקי x, יהיה שווה ל-4.5x ועוד 7 חלקי 1.25x. אז בואו נבנה את המשוואה. 4.5x מינוס 7 חלקי x שווה ל-4.5x פלוס 7 חלקי 1.25x. אני רוצה לסדר את זה טיפה. אני לא חייב, אבל אני יכול, למשל, בשביל לחסוך לעצמי קצת עבודה, לעשות 4.5 חלקי 1.25, זה יוצא 3.6x, ו-7 חלקי 1.25 זה פלוס 5.6x. בעצם עשיתי את המספרים חלקי 1.25 כדי שה-x יישאר לבדו, ועכשיו אני יכול להכפיל ב-x, זה וזה ייעלם, ונשארתי עם 4.5x מינוס 7 שווה ל-3.6x ועוד 5.6. אני אעביר את זה לפה, נשארתי עם 0.96x, אני אעביר את ה-7 לפה, 12.6, ואני אחלק ב-0.9. וגיליתי ש-x שווה 14. יפה, עכשיו מה הם רצו מאיתנו? א', מצא את אורך הדרך בין מטולה ובין טבריה, זה יהיה 4.5 כפול 14, שזה יוצא 63 קילומטר. והם רצו ממני גם את המהירות שבה חב כל אחד משני הרוכבים. אז אחד מהם היה ב-14, ורעות
14 כפול 1.25, שזה יוצא 17.5. וסיימנו את שאלה מספר 1. שאלה מספר 2 נתונה סדרה חשבונית, ובה שתיהן ועוד 1 איברים. איברי הסדרה הם A1, A2 עד האיבר במיקום השתיהן ועוד 1, והפרש הסדרה הוא D. א', הוכח כי הפרש בין סכום האיברים הנמצאים במקומות האי-זוגים, ובין סכום האיברים הנמצאים במקומות הזוגים, שווה לאיבר האמצעי בסדרה. אוקיי. אז קודם כל, בעצם דבר ראשון שאני רוצה לעשות, אני רוצה להבין כמה איברים יש בכלל, גם בסדרה שאנחנו נבנה, של האיברים האי-זוגים וגם של הזוגים. אחרי זה אנחנו רוצים לחסר אותם ולראות אם זה שווה לאיבר האמצעי. אז בואו קודם כל נזהה מה האיבר האמצעי. האיבר האמצעי זה הממוצע של זה ושל זה. אני אעשה 1 ועוד 2n ועוד 1 חלקי 2, זה 2n ועוד 2 חלקי 2, כלומר n ועוד 1. אז האיבר האמצעי הוא an ועוד 1, זה האיבר האמצעי שלנו. אם אני רוצה לדעת כמה איברים יש בסכום של הסדרה האי-זוגית, אז אני קודם כל צריך להבין שאם כמות האיברים פה היא אי-זוגית, אז האי-זוגיים מובילים ב-1. אני רגע אסביר. אם נניח יש לי סדרה שהיא בנויה מ-1 ו-3, אז יש לי אי-זוגי 1 וזוגי, כלומר הם בשוויון. אם אני אוסיף עוד איבר, האי-זוגיים בהובלה, כלומר יש לי אי-זוגי 1 יותר. אם אני אוסיף עוד אחד, עכשיו הם עוד פעם בשוויון, הכמות איברים הזוגית שווה לכמות האיברים האי-זוגית, ועכשיו אני אוסיף עוד אחד, ועוד פעם האי-זוגיים בהובלה. כלומר, אם כמות האיברים היא אי-זוגית, אז אנחנו יודעים שהאיברים האי-זוגיים מובילים באחד על הזוגיים. אז אם אני רוצה להגיד כמה איברים אי-זוגיים יש, אז אני אקח n ועוד 1 איברים אי-זוגיים, ובזוגי זה יהיה n. עכשיו אני גם יכול לעשות את זה עם נוסחה. אני יכול להגיד לאי-זוגי להוסיף 1 ולחלק ב-2, אתם תראו שזה יוצא n ועוד 1, ולזוגי אני מוריד 1, שזה יוצא n. יפה. אז אנחנו יודעים כמה איברים זוגיים יש לנו, כמה איברים אי-זוגיים יש לנו. אני גם אגיד שההפרש של סכום האיברים במקומות האי-זוגיים הוא 2D, וגם בזוגיים הוא 2D, כי אנחנו בעצם מדלגים מ-A1 ל-A3 וככה הלאה. אז בואו נבנה את הסכום הראשון שהם ביקשו, של האי-זוגי. אז זה n ועוד 1 איברים חלקי 2 כפול פעמיים האיבר הראשון, ועוד n מינוס, פלוס 1 מינוס 1 כפול 2D, כי אמרנו שהקפיצות הם של 2D, פחות הסכום של האיברים במקומות הזוגים, שזה n חלקי 2 כפול 2A2, אבל בואו כבר נחליף אותו. במקום A2, אני רוצה לרשום A1 פלוס D. ועוד n מינוס 1 כפול 2D. אחר כך אני רוצה לגלות שזה שווה ל-A במקום ה-N ועוד 1, שזה אמרנו העבר האמצעי. אז בואו נתחיל לסדר את זה. אני אתחיל עם סידור הסוגריים בשאיפה שאני אוכל להוציא איזה גורם משותף, או אם יהיה לי איזשהו צמצום קל. זה וזה מצטמצם. נשארתי עם 2A1 ועוד 2ND. זה פחות n חלקי 2 כפול 2A1 ועוד 2D ועוד 2ND מינוס 2D. זה וזה מצטמצם, ונשארתי עם n ועוד 1 חלקי 2. עכשיו תראו, 2A1 ועוד 2ND, 2A1 ועוד 2ND הם שווים, אז בואו כבר נוציא את זה כגורם משותף, הרי זה בשתי המרכיבים. אז אני אוציא אותו החוצה, ונשארתי עם n ועוד 1 חלקי 2 פחות n חלקי 2. ובגלל שיש להם את אותו מכנה 2, אני יכול לחבר אותם. אז בואו נחבר כבר. מינוס n חלקי 2, אז זה כפול חצי. ואולי גם פה אני כבר יוציא 2 החוצה, ואז אני אשאר עם a1 ועוד nd. זה מצטמצם. ובואו נבדוק אם A1 ועוד ND באמת שווה ל-AN ועוד 1. כי אם אנחנו נפתח את זה לפי נוסחה של איבר כללי, אז AN ועוד 1 זה בעצם A1, ועוד N ועוד 1 פחות 1, כפול D, שזה בעצם ND. והוכחנו את הסעיף הראשון. יפה. בואו נתקדם. נסמן ב-T את ההפרש בין סכום... את ההפרש בין סכום האיברים בין המקומות האחרונים, ובין סכום
האיברים בין המקומות הראשונים, הבעייתי באמצעות N ו-D. אוקיי, אז אנחנו קודם כל צריכים להביע את זה רק באמצעות N ו-D, ואנחנו מדברים על ההפרש. נסמן ב-T את ההפרש, N איברים אחרונים. אוקיי, אז יש לנו פה שתי N ועוד אחד איברים. אז אני פעם אחת, מתוך כל השתי N ועוד אחד איברים, אני רוצה לעשות הפרש בין ה-N איברים במקומות האחרונים, כלומר סכום איברים אחרונים, פחות סכום N איברים ראשונים. אז בואו נפרק את זה קודם כל, בשביל שתראו איך זה נראה. זה נגיד N איברים ראשונים, זה N איברים אחרונים, ובגלל שאני יודע שיש לי שתי N ועוד אחד איברים בכל הסדרה, אז פה אני אשים אחד. ואז אנחנו מגיעים לשתי N ועוד אחד איברים. אבל אם אני רוצה לחשב את ה-N איברים האחרונים, אני רוצה להתחיל לחשב מפה. והאיבר הראשון פה, הרי זה A1, פה האיבר האחרון זה AN, פה זה האיבר AN ועוד 1, אז זה אומר שהאיבר הראשון בסכום של האחרונים יהיה AN ועוד 2. זה האיבר הראשון, והאיבר האחרון הוא A2N ועוד 1. באיברים הראשונים זה מתחיל ב-A1 ונגמר ב-AN, זה קצת יותר פשוט. אז אנחנו מתחילים ב-AN ועוד 2, ואנחנו מסיימים ב-A2N ועוד 1, כי אמרנו שאנחנו לא סופרים את ה-AN ועוד 1, הוא נמצא ב-N ועוד 1 הראשונים, ואני רוצה רק את ה-N האחרונים, אני לא צריך אותו. אוקיי, אז אנחנו יכולים לעשות את זה, בואו נתחיל. אז Sn אחרונים זה בעצם N חלקי 2 כפול פעמיים AN ועוד 2, ועוד N מינוס 1 כפול D, במקרה הזה ה-D הוא רגיל, כי אנחנו לא מדברים על זוגי ואי זוגי, והקפיצה היא רגילה. וזה ההפרש, אז אני ממשיך. N חלקי 2 כפול האיבר הראשון ועוד N מינוס 1 כפול D. ואנחנו רוצים להביע את זה בלי A1, אז אנחנו מקווים שזה יצטמצם. קודם כל אני יכול להוציא N חלקי 2 גורם משותף, גם מפה וגם מפה. ואני רוצה במקום לקרוא לזה AN ועוד 2, אני רוצה לפרק את זה לפי איבר כללי ולהגיד שזה A1 ועוד N פלוס 2 מינוס 1 כפול D. זה בעצם ה-N שלנו, זה לפי נוסחה של איבר כללי, ש-N ועוד 2 פחות 1 הוא N ועוד 1. אז זה A1, זה 2 כפול A1, ועוד, אמרנו 2 פחות 1 זה 1, אז זה ועוד ND פלוס D, ועוד ND מינוס D. פחות, כי יוצאנו גורם משותף, אז עכשיו אנחנו מכניסים את כל הסוגריים האלה לסוגריים 1, פחות 2A1, המינוס הזה עובד על הכל, פחות N מינוס 1D. אז אתם יודעים מה, שאני רואה את זה עכשיו, אני לא רוצה לפתוח את הסוגריים האלה פה. פתחתי אותם ל-ND פחות D, אבל לא בא לי לפתוח אותם עכשיו. אני ארשום N מינוס 1D. כי עכשיו מה שיקרה זה יצטמצם. בואו נמשיך לסדר. N חלקי 2 יוצא לי 2A1 ועוד 2ND ועוד 2D. מינוס 2A1, וזה מצטמצם, שזה בדיוק מה שרצינו, כי אמרו לי להביע את זה ללא A1, רק באמצעות N ו-D. אז נשארתי עם N חלקי 2, אני אוציא 2 גורם משותף, אפילו אני אוציא 2D גורם משותף, N ועוד 1. ה-2 וה-2 מצטמצם, ונשארנו עם ND כפול N ועוד 1. זה היה הסעיף השני שרצינו בעצם להביע את T. ונתון עכשיו שסכום כל איברי הסדרה שווה לסכום האיברים בשתי N המקומות האחרונים. עכשיו מה זה בעצם אומר? הרי שתי N האיברים האחרונים שווה לכל האיברים שתי N ועוד 1. זה שתי N ועוד 1 איברים, זה שתי N איברים אחרונים וזה עוד האיבר הראשון. במילים אחרות הם אומרים לנו ש-A1 שווה ל-0. כי כל הביטוי הזה פה שווה להכל. כלומר, ה-A1 לא משפיע על הסכום, ואם ה-A1 לא משפיע על הסכום, הוא פשוט שווה ל-0. אז זה קודם כל נתון ראשון. אחר כך הם אומרים לי שסכום האיבר הראשון והאחרון הוא 204. כלומר, הסכום של האיבר הראשון 0. ועוד האיבר במקום השתיים ועוד 1. שווה 204. בואו נפרק את האיבר הזה רגע. A1 ועוד 2N ועוד 1 פחות 1 כפול D שווה 204. A1 אמרנו זה 0, אז אני נשארתי עם 2ND שווה 204, אני אחלק ב-2, ND שווה 102. בואו נתקדם לנתון הבא. T שווה 3468, זה אומר שאני צריך להסתמך על הסעיף הקודם. T שווה 3468, איפה השתמשנו בו? אמרנו משהו על ה-T.
איפה היה T שלי? הנה, זה ה-T. אז אמרו לי ש-ND כפול N ועוד 1, שזה בעצם ה-T שלנו, שווה ל-3468. ואני יודע ש-ND שווה 102, בואו נחליף אותו, 102 כפול N ועוד 1 שווה 3468, נחלק ב-102, 3468 חלקי 102, זה יוצא 34, אז N שווה 33. מה הם ביקשו? מצא כמה איברים יש בסדרה. עכשיו בסדרה אין איברים, ככה ש33 זה לא תשובה נכונה. כמות האיברים בסדרה זה 2N ועוד 1. אז אם N שווה 33, אני אעשה 2 כפול 33 ועוד 1, שזה בעצם 67 איברים. וסיימנו. שאלה מספר 3, הסתברות. בחממה גדולה של פרחים יש אך ורק פרחים לבנים וסגולים. ההסתברות לבחור באקראי שני פרחים לבנים גדולה פי 2.25 מההסתברות לבחור באקראי שני פרחים סגולים. עכשיו הדילמה שלכם בהסתברות זה בעצם האם כדאי לעשות טבלה או אולי כדאי לעשות עץ. עכשיו פה בגלל שהם אמרו שלוקחים שני פרחים אז זה פעולה אחרי פעולה. כלומר אנחנו נרצה כנראה לעבוד עם עץ. אז בואו ננסה להשתמש בעץ. יש לנו שתי פעולות. ואמרו לנו שהדילמה שלנו היא בין לבנים לסגולים, אז אני ארשום פה לבן סגול, לבן סגול, לבן סגול. נגדיר לבן, מה הם רצו? את אחוז הפחים הסגולים. אז בואו נגדיר את הסגול כ-P. P, P, וזה 1 מינוס P, 1 מינוס P, 1 מינוס P, ו-P. ואומרים לי שההסתברות לבחור באקראי שני פרחים לבנים, כלומר 1 מינוס P כפול 1 מינוס P, גדול פי 2.25 מההסתברות לבחור שני פרחים סגולים שזה פי בריבוע. אז אני אעשה שורש, 1 מינוס פי שווה 1.5 פי, או 1 מינוס פי שווה מינוס 1.5 פי, כי כשאנחנו עושים שורש אנחנו חייבים להוסיף את הפלוס מינוס, זה יהפוך להיות 2.5 פי שווה 1, פי שווה 1 חלקי 2.5 שזה בעצם 0.4, במקרה השני זה יוצא שלילי, זה יצא חצי פי שווה מינוס 1 וזה לא רלוונטי, אז אנחנו בפי שווה 0.4 ולכן ההסתברות לפרח סגול זה 0.4 ולפרח לבן זה 0.6 ואני ממשיך. בחממה זו לכמה מן הפחים הלבנים ורק להם יש עלים גדולים, לשאר הפחים יש עלים קטנים. עכשיו בעצם הם משלבים לי דברים שהם פחות קשורים להתקדמות בזמן, כלומר יש לי מצד אחד סגול ולבן, ומצד אחר עלה גדול עלה קטן, מה שיותר מכוון אותי לטבלה. אז אנחנו רגע ניקח את הטבלה שלנו. אז יש לנו בעצם לבן סגול, שסגול אמרנו זה בעצם 0.4 ולבן זה 0.6, ויש לנו פרחים לבנים ועלים גדולים ועלים קטנים. אז בואו נגיד שזה גדול וזה קטן. ירדן בחרה באקראי שני פרחים. ההסתברות שירדן בחרה בפרח אחד שיש לו עלים קטנים ופרח אחד שיש לו עלים גדולים היא 0.455. אז ההסתברות שירדן בחרה פרח אחד שיש לו עלים קטנים, קודם כל תראו שהם אמרו לכמה מן הפרחים הלבנים ורק להם יש עלים גדולים. כלומר, לא יכול להיות פרח סגול עם עלה גדול. רק לפרחים הלבנים. אז זה פה יהיה 0.4, ובוא נגיד שהפעם זה, כבר הגדרנו P, אז אני אגדיר K. וזה יהיה 0.6 מינוס K, זה יהיה K, וזה יהיה 1 מינוס K. אז ההסתברות שירדן בחרה פרח אחד שיש לו עלים קטנים ופרח אחד שיש לו עלים גדולים זה 0.455. אז יכול להיות שאולי בעצם פה עדיין אני אצטרך לעבוד בעץ, כי היא בחרה פרח אחד שיש לו עלים קטנים ואחד שיש לו עלים גדולים. אז פרח אחד שיש לו עלים קטנים, גדולים, קטן, גדול, קטן, גדול. אז אני רוצה פרח אחד שיש לו עלים קטנים, אז ההסתברות שיש לו עלה קטן זה 1 מינוס K, 1 מינוס K, K קיצר זה
k כפול 1 מינוס k, ועוד k כפול 1 מינוס k, שזה בדיוק אותו דבר. זה בעצם פעמיים k כפול 1 מינוס k, וזה שווה ל-0.455, שזה ההסתברות בעצם שאני אקבל פרח אחד שיש לו עלים גדולים. אז זה יהיה 2k מינוס 2k בריבוע מינוס 0.455. עוד פעם אנחנו עושים עוד 5-3 במחשבון. 2, מינוס 2 זה ה-a שלנו, ה-b זה 2 וה-c זה מינוס 0.455, ואנחנו נקבל פעם אחת ש-k שווה 13/20, שזה בעצם 0.65, ופעם אחת ה-k שלנו זה 7/20, כלומר 0.35. עכשיו השאלה, איזה מהם יהיה הפתרון הנכון? עכשיו אני רואה שפה בטבלה ה-k חייב להיות קטן מ-0.6, ולכן ה-0.65 נפסל, ו-0.35 זה התרחיש האפשרי. אז זה 0.35 לעלה גדול, ולעלה קטן זה 0.65. אז אחוז החממה, אחוז הפחים בחממה שיש להם עלים גדולים זה 0.35. חשב את ההסתברות שירדן בחרה פרח סגול, אם ידוע שרק לאחד מן הפרחים שהיא בחרה יש עלים גדולים. עכשיו, לפרחים הסגולים אין עלים גדולים, זה אומר שאם היא לקחה סגול אחד, אז האחר חייב להיות לבן. אז אם הייתי לוקח, קודם כל מדובר בהסתברות מותנית, שזה מתוך ה-0.455, שזה בדיוק התרחיש שמדברים עליו. שיש לנו רק פרח אחד עם עלים גדולים. זה ה-0.455. ועכשיו אני בעצם רוצה להגיד שיהיה לי פעם אחת סגול כפול לבן, שזה בעצם אם נגיד אני לוקח קודם את הסגול ואז את הלבן. אבל יכול להיות שלקחתי קודם את הלבן ואז את הסגול, ואז זה יהיה פה עם כפול 2. וזאת תהיה ההסתברות שלנו. זה יהיה 2 כפול 0.4 כפול 0.35 חלקי 0.455, וקיבלנו 8 מתוך 13. המשכתי לגימל. כנרת הכינה זר משבע פרחים לבנים בדיוק שנבחרו באקראי בחממה. אז קודם כל, היא הכינה זר משבע פרחים לבנים. זה אומר שאנחנו מדברים מתוך ה-0.6. חשב את ההסתברות שיש בזר זה פרח אחד לפחות שיש לו עלים גדולים, ופרח אחד לפחות שיש לו עלים קטנים. בעצם, בואו נתחיל קודם כל ההסתברות של פרח גדול. זה יהיה 0.35 מתוך ה-0.6. זה P שיצא גדול. והאחר יהיה המאורה המשלים. אז זה יהיה 0.35 חלקי 0.6. זה 7 מתוך 12. אז ה-P של עלה קטן יהיה 5 מתוך 12. עכשיו, בעצם הם רוצים ממני את כל התרחישים חוץ מהמצב שאו הכל עלים גדולים או שהכל עלים קטנים. אז אני רוצה להוריד את הקצוות. אני רוצה להוריד את התרחיש של ה-7 מ-7 ואת התרחיש של 7 מ-0. ואז אחרי שחישבתי את הברנולי הזה ואת הברנולי הזה, אני אעשה אחד פחות. אז בוא נניח קודם כל אנחנו רוצים 7 הצלחות, כלומר 7 פרחים גדולים בחזקת 7 כפול 0 קטנים, זה יוצא 1, זה יוצא 1, נשארתי רק עם 7/12 בחזקת 7, ופה זה 0 הצלחות, כלומר אני רוצה 0 פרחים גדולים כפול 7 פרחים קטנים, שוב 7 מ-0 זה 1, זה 1, ופה נשאר לי 5/12 מתוך 7, ולכן ההסתברות שלנו תהיה 1 פחות 7/12 בחזקת 7 פחות 5/12 בחזקת 7. בוא נחשב את זה. קיבלתי 0.9748. וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 4, שאלת גיאומטריה. מנקודה A יוצאים שני ישרים המשיקים למעגל בנקודה B ו-C. אז בוא נסמן שיש לי שתי משיקים. אני גם אגיד שאם יוצאים שני משיקים למעגל מאותה נקודה, אז המשיקים שווים זה לזה. גם, לפני שנמשיך, אלה שוות כי זה שווה שוקיים, וגם יש לי פה זווית היקפית, והזווית ההיקפית שנשענת על מיתר שווה לזווית ההיקפית בין המשיק למיתר. אז אני יודע שגם זו זווית כחולה. נתון גם ש-CAB שווה 90 מעלות, אז אני אסמן פה 90 מעלות, וקיבלתי משולש כסף. כלומר זה 45 וזה 45 וזה 45. B ו-C הם מיתרים במעגל.
והמעגל החוסם את המשולש ABC חותך את המיתר CE בנקודה D. המעגל החוסם את המשולש ABC, שימו לב, יש לי פה מעגל שחוסם את המשולש ABC. קטינו אותו טיפה. אוקיי. אז יש לי מעגל שחוסם את המשולש ABC, ואומרים לי שאותו מעגל שחוסם את משולש ABC חותך את המיתר CE בנקודה D. אז המעגל עובר בארבע נקודות, הוא עובר ב-A, ב-B, ב-C וב-D. זה אומר בעצם ש-A, B, C, D הוא מרובע חסום. ואם הוא מרובע חסום, אז הזוויות הנגדיות חייבות להיות שוות 180 מעלות, אז גם פה יש לי 90. אתם רואים, פה יש לי 90 ופה יש לי 90, וגם זה 90, השלמה ל-180 מעלות בזווית שטוחה. אבל אם הזווית הזאת היא 90 וזה 45, אז גם זאת 45, ולכן קיבלתי עוד משולש ושוקיים. בואו נראה מה הם רצו. ש-BD שווה ל-D. סבבה, סיימנו את סעיף א', ובבית הם רוצים שאני אוכיח שהמשולש ADB, ADB שזה המשולש הזה פה, דומה ל-CEB. ל-CEB, זה המשולש הזה. אוקיי, אז אנחנו צריכים לעשות דמיון, אז בואו נחפש זוויות. נראה אם אנחנו מוצאים את הזווית שלנו. אם אני אסתכל על הסעיף הקודם, אז אמרנו שיש לנו פה מעגל שחוסם מרובע, ולכן אם הוא חוסם מרובע, אז זוויות היקפיות הנשענות על אותה קשת שוות זו לזו. עכשיו יש לי פה זווית היקפית במעגל הקטן שנשענת על AB, ועוד זווית היקפית שנשענת על המעגל הקטן. אז אני כבר יכול לראות שבמשולש ABD, יש לנו זווית אחת של 45 מעלות, ובמשולש האדום, CBE, גם יש 45 מעלות, אז כבר יש לנו זווית אחת. ואני רואה שיש לי זווית שקצת יותר גדולה מ-45 באדום, וקצת יותר גדולה מ-45 בירוק. וגם יש שם איזשהו מרכיב משותף. אז אני אשים פה את האלפא, ואפשר לראות שהמשולש הירוק יש לו זווית עכשיו של 45 פלוס אלפא, וגם במשולש האדום יש 45 פלוס אלפא. אז יש לנו שתי זוויות שוות, ולכן המשולשים דומים לפי משפט דמיון זווית זווית, וסיימנו את סעיף ב'. עכשיו, אם עשינו דמיון, בעצם המטרה בדמיון זה א', לגלות יחס דמיון או יחס שטחים, ובגלל זה הסעיף הזה מדבר איתנו לאיזשהו יחס בין שטחים. כלומר, אני לא אחפש איזשהו משפט עם שטחים, כמו למשל תיכון מחלק את שטח המשולש לשתיים. אני אחפש משהו שנובע מהדמיון. ואם הוא נובע מיחס דמיון, אז אני יודע שיחס השטחים שווה ליחס הדמיון בריבוע. אז אולי כדאי, במקום לגלות שיחס השטחים הוא 1 ל-2, אולי כדאי לגלות שיחס הדמיון הוא 1 לשורש 2. ואז אם אני אעשה יחס הדמיון בריבוע, זה יגיע ליחס שטחים של 1 ל-2. עכשיו תראו מה קורה פה. אני יכול להגיד שזה x וזה x, ובמשולש כסף תמיד היתר גדול פי שורש 2 מהניצבים. עכשיו זה קורה בגלל שאם אני אעשה פה פיתגורס, אז x בריבוע ועוד x בריבוע, נקרא לזה c, שווה c בריבוע, אז אני יכול לחבר אותם, אני אעשה שורש ואז יש לי שורש 2x שווה ל-c, אז זה גדול פי שורש 2. עכשיו bc זה שורש 2 במשולש האדום, ו-ab זה x, זה שורש 2x, ו-ab זה x במשולש הירוק, ואם תסתכלו, זה בדיוק הזווית בין ה-45 פלוס אלפא לזווית שלא התייחסנו אליה. ובאדום זה גם בין ה-45 פלוס אלפא לזווית שלא התייחסנו אליה. כלומר, זה בדיוק הצלעות המתאימות בין המשולשים הדומים. אז אני יכול להגיד שהיחס ביניהם הוא x לשורש 2x, לצמצם את ה-x, היחס דמיון הוא 1 לשורש 2, ולכן יחס השטחים הוא יחס הדמיון בריבוע, כלומר 1 ל-2. אז אם יחס השטחים הוא 1 ל-2, אז גם פה הוא 1 ל-2, ופתרנו את השאלה. שאלה מספר 5, טריגו משולש ABC חסום במעגל שמרכזו O, ולכן זה אומר שיש לי שתי רדיוסים שווים פה. והרדיוס שלו R. עכשיו, אם לא סתם ציינו את הרדיוס שלו R, אנחנו כנראה נצטרך להשתמש בזה. נתון כי הזווית BAC שווה 80 מעלות, ונסמן את הזווית AOB באלפא. AOB באלפא, ואת הצלע AB ב-K. עכשיו אם פה זה אלפא וזה K, אז זה זווית היקפית אלפא חלקי 2. והם רוצים שאני יוכיח כי קוסינוס אלפא שווה לאיזשהו ביטוי. עכשיו,
תראו מה אני, מה אני כן יכול להסיק מהדבר הזה. יש לי פה שני ביטויים בריבוע ויש לי קוסינוס, שזה בעצם מאוד מתאים למשפט הקוסינוסים. הרי במשפט הקוסינוסים יש לנו הרבה חזקות בריבוע, וזה נראה לי מסתדר פה. אז יש לי גם שלוש צלעות, יש לי את הזווית שביניהם, אז אני אעשה משפט הקוסינוסים, כאשר זה ה-C שלי, ה-K, שזאת הצלע בעצם מול הזווית. אז C בריבוע, לפי הנוסחה, מינוס שני AB קוסינוס אלפא, אז K בריבוע שווה ל-4 ריבוע, ועוד 4 ריבוע, מינוס שני AB כפול קוסינוס הזווית שביניהם, ואני בעצם רוצה לבודד את הקוסינוס אלפא כמו שהם הציגו לי את זה. אז בואו נמשיך לסדר, זה K בריבוע שווה לשני 4 ריבוע, מינוס שני 4 ריבוע קוסינוס אלפא. אני אוציא 4 ריבוע, שתי 4 ריבוע גורם משותף, ואז זה יהיה 1 מינוס קוסינוס אלפא. אני אחלק בשני 4 ריבוע, ואז יש לי K בריבוע חלקי שתי 4 ריבוע, שווה ל-1 מינוס קוסינוס אלפא. אני אעביר את הקוסינוס אלפא לפה שיהיה חיובי, כמו שהם הציגו לי. אני אעביר את זה לפה, וקיבלתי 1 פחות K בריבוע חלקי שתי 4 ריבוע. זה מה שהם ביקשו? כן. אז סיימנו את סעיף א'. בואו נמשיך לב'. נתון כי K שווה 3 חלקי 4 R. K שווה 3 חלקי 4 R. עכשיו, הבא באמצעות R בלבד את שטח המשולש ABC. קודם כל, בגלל שכל הצלעות מובעות על ידי R, אז אני יכול לחשב את הזווית. אני יכול להציב את ה-K פה. אז קוסינוס אלפא שווה ל-1 פחות 3 חלקי 4 R בריבוע חלקי 2 R בריבוע. אז זה יצא 1 פחות 9 חלקי 16 R בריבוע חלקי 2 R בריבוע. זה יוצא 9 חלקי, 1 פחות 9 חלקי 32, 16 כפול 2, שיפט קוסינוס אנסר, וקיבלנו אלפא שווה 44.04. אז הזווית הזאת היא פה, היא 44.04, ואני הולך לגלות את שאר הדברים. אז זה אומר שאלפא חלקי 2 פה זה בעצם חצי, זה 22.02, אני יכול לעשות 180 פחות הזווית חלקי 2 כדי לגלות את זוויות הבסיס. אז זה 67.97 וגם זה 67.97. ו-80 פחות זה יצא 12.02. ואני גם יכול לגלות את כל הזווית הזאת כי יש לי את זה ואת זה. ביחד זה בעצם 80 ועוד 22.02, 180 פחות answer. וזה יוצא 77.98. אוקיי, אז הכנו קצת את הקרקע לסעיף הבא, גילינו את כל הזוויות ואני ממשיך. אני רוצה להביע באמצעות R בלבד את שטח המשולש ABC. אוקיי, אז אני יכול לעבוד בשתי דרכים. אחד, אני יכול לעשות משפט הסינוסים, ונגיד לגלות את אחת מהצלעות, ואז לעשות צלע כפול צלע כפול סינוס הזווית שביניהם חלקי 2, זאת אופציה אחת. ואופציה שנייה, יש לנו עוד נוסחה של שטח, שזה הצלע בריבוע כפול סינוס הזווית שליד, כפול סינוס הזווית שליד, חלקי פעמיים סינוס הזווית שממול. זה לא באמת משנה, אתם יכולים לעבוד איך שאתם רוצים. אני מניח שאני אעבוד לפי מציאת עוד צלע, בגלל שרוב האנשים יעבדו ככה, אז אני אעבוד בדרך הזאת. אני אגלה את BC. BC חלקי סינוס הזווית שממול, לפי משפט הסינוסים שווה פעמיים הרדיוס של המעגל החוסם, אז 2 כפול סינוס 80 יוצא 1.969. ולכן זה 1.9699R. אז השטח של המשולש שלנו, לפי המשפט הרגיל, צלע כפול סינוס הזווית שביניהם, זה 3/4R, כלומר 0.75R כפול 1.9699R כפול סינוס הזווית שביניהם, שחישבנו אותה, זאתי 77.98 חלקי 2. אז זה יצא 0.75 כפול 1.969 כפול סינוס 77.98 חלקי 2. וקיבלתי 0.722R בריבוע. וזה יהיה בעצם השטח של המשולש ABC. נסמן ב-R את רדיוס המעגל החסום במשולש ה-OB. זה בעצם R קטן, והם רוצים שנסמן ב-R קטן את הרדיוס המעגל החסום במשולש ה-UB. כלומר, יש לי פה עוד איזשהו מעגל קטן, אז בואו נעשה פה איזשהו משהו גדול יותר קצת, שנראה את זה. יש לי פה גם מעגל חסום,
נניח שזה מעגל חסום, יצא לי יחסית בסדר. כל זה 3 חלקי 4 R, הזווית הזאת אמרנו 67.97, והרדיוס שלו הקטן יהיה R, ככה. ומה הם רוצים? חשב את היחס של R גדול חלקי R קטן. אז יש לי פה R גדול, ואני אעביר פה עוד קו שבעצם הוא חוצה זווית. אז אני אקח את ה-67.97, אני אחלק ב-2 וזה יוצא 33.985. וזהו, בגלל שזה R קטן, אני יכול, בגלל שזה משולש ושוקיים, אז אם אני אעביר פה גובה, אז הוא גם תיכון, אז זה חייב להיות 3 חלקי 8 R גדול. אז אם אני אקח את המשולש שלנו, יש לנו פה R קטן, 3 חלקי 8 R גדול, ויש לי פה את הזווית 33.985. אז אני יכול לגלות את היחס בלי בעיה, אני פשוט אעשה טנגנס. טנגנס הזווית שווה ל-R קטן חלקי 0.375 R גדול, שזה בעצם 3 חלקי 8. אז אני אעשה טנגנס של 33.985 כפול 0.375, זה יוצא 0.2527 R גדול שווה ל-R קטן, והם רצו את היחס של הגדול חלקי הקטן. אז אני אחלק ב-R קטן, ועכשיו אני אחלק ב-0.2527, ו-1 חלקי זה יוצא 3.955. זה היחס שלנו, וסיימנו את השאלה. שאלה 6, חקירת פונקציה, יש לנו פה שורש ימנה, והם רוצים שאני אמצא את תחום ההגדרה של הפונקציה. בזמן שאני חוקר פונקציה, אני אוהב לסרטט את הנתונים שלי במקביל, כדי שאני גם יוכל לעלות על הטעויות באותו רגע, או לזהות איזה שהן התנגשויות. ואני רוצה למצוא את התחום ההגדרה של הפונקציה, אז קודם כל נתייחס לשורש, ואחר כך נתייחס למכנה. מבחינת השורש, אני חייב שהוא יהיה גדול שווה ל-0. אז אני אעביר את ה-2x, יחלק ב-2, ואני אגלה ש-x חייב להיות קטן שווה לחצי. אז פה יש לי את החצי נגיד, וכל מה שבא אחריו פסול. עכשיו אני אתייחס למכנה. המכנה x בריבוע מינוס x לא יכול להיות שווה ל-0. אני אוציא x גורם משותף, ולכן אסור ש-x יהיה שווה 1 או 0. אבל 1 נמצא פה, אז זה לא רלוונטי. אז אנחנו נתייחס רק ל-x לא שווה ל-0. אז התחום הגדרה שלנו זה פעם אחת x קטן שווה לחצי וגדול מ-0, ו-x קטן מ-0. אני גם יכול לרשום x קטן שווה לחצי ושונה מ-0. זה גם אופציה. או שאני מפרק את זה לשני תחומים, ואני מתייחס לכל אחד איפה הפונקציה כן קיימת, או שאני אגיד שזה תחום אחד שהוא קטן מחצי, אבל זה לא שווה ל-0. עכשיו עוד הערה, אם כבר מצאתי נקודת את תחום הגדרה שלנו, אני רואה שפה יש לי קצה. והחשש שלי זה בעצם לשכוח למצוא את הנקודת קיצון קצה הזאת, כי ברגע שאני אעשה נגזרת ואני אחפש נקודות קיצון, אז השיפוע בנקודה הזאת הוא לא אפס. אז בגלל שיש חשש שאני אשכח את זה, אני רוצה תמיד בהתחלה, ברגע שמצאתי את הקצה, כבר למצוא את הנקודת קיצון קצה. אז אני אציב חצי בפונקציה, המונה יתאפס, ואני אגלה שיש לי נקודת קיצון קצה בחצי אפס. אז מצאנו את תחום ההגדרה ואני ממשיך, מצא את שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם הצירים. אז עם ציר ה-YN, ובמקרה מה שעכשיו מצאתי, שזה נקודת קיצון קצה, זה כבר הנקודת חיתוך. כי שאני אשווה את זה לאפס כדי למצוא חיתוך עם X, אני מעלה בריבוע, X שווה חצי. אז מצאנו כבר את הנקודת קיצון קצה גם, ושהיא בעצם הנקודת חיתוך עם ציר ה-X. מצא את משוואת האסימפטוטות של הפונקציה המונחות לצירים, אז אני רואה שיש לי מכנה שהוא יותר גדול מהמונה, ובגלל שהמכנה יותר גדול מהמונה, אז האסימפטוטה שואפת לאפס. וכמובן שאפשר לרשום את זה גם, האמת שפה זה רק מינוס אינסוף, כי הפונקציה לא קיימת מימין, אז אנחנו בודקים רק את המינוס אינסוף. אני יכול לקחת את החזקה הכי גבוהה למעלה, שזה מינוס 2 כפול מינוס אינסוף, חלקי מינוס אינסוף בריבוע, ואנחנו יכולים לראות שזה 2 אינסוף בשורש חלקי אינסוף בריבוע, שזה שואף ל-0. אז יש לנו אופקית ב-0.
אוקיי. מצא את משוואת האסימפטוטות המונחות מצאתי, שזה בעצם פעם אחת x שווה 0 ופעם אחת y שווה 0, ועכשיו אני רוצה למצוא תחומי עלייה וירידה. אז אנחנו רוצים לגזור את הפונקציה, למצוא נקודות קיצון, ולעשות טבלה של תחומי עלייה וירידה. אז בואו נגזור את הפונקציה. אז הגזור של המונה זה מינוס 2 חלקי פעמיים השורש, כפול שמור של המכנה, פחות שמור של המונה, כפול גזור של המכנה, שזה 2x מינוס 1. וכל זה, חלקי המכנה בריבוע. אז בואו נעלה את זה לפה, אני יכול לצמצם את ה-2 עם ה-2, וזה יהיה מינוס x בריבוע מינוס x, חלקי שורש 1 מינוס 2x, ואני רוצה לקחת את כל הדבר הזה ולהעלות אותו למעלה. אני רוצה לעשות איזשהו מכנה משותף, כי כרגע אנחנו לא יכולים לעשות אוזניים. בשביל שאני אוכל לעשות אוזניים, המספר הזה, כל זה, במקום שהוא יהיה מספר מעורב, כלומר, שבר פלוס שלם, אני צריך לאחד אותם למספר אחד עם מכנה משותף אחד. אז אני אעשה זה כפול זה, ועוד מה שכבר יש לי למעלה. אז את מה שיש לי למעלה כבר רשמתי. אז אם אני אכפיל את זה במכנה, שורש כפול עצמו מעלים את השורש, יש לי פה מינוס, כפול זה. יש גם מקומות שעובדים בטכניקה אחרת שהם עושים חלקי אחד ואז הם עושים כפל בהצלבה, כלומר זה כפול המכנה וזה כפול זה, ומאחדים את המכנים. זה גם אופציה. ואת זה אני מחלק ב-x בריבוע מינוס x ככה, ואז אני יכול לעשות אוזניים. אני רק אסדר את זה. כמו שאתם רואים, זה 1 מינוס 2x וזה 2x מינוס 1. הם בעצם זהים לגמרי חוץ מזה שהם הפוכים. אז אני יכול להפוך אותם אם אני רוצה, בשביל הנוחות, אני לא חייב, ולהוציא מינוס החוצה, ואז זה יהפוך לפלוס. במכנה יהיה לי 1 מינוס 2x כפול x בריבוע מינוס x בריבוע, ובמונה כבר יש לי את הביטוי הזה, ועוד 2x מינוס 1 בריבוע. אז בואו נמשיך לסדר אותה. זה מינוס x בריבוע פלוס x, פתחתי את הסוגריים עם המינוס, ולפי נוסחת הכפל המקוצר זה 4x בריבוע מינוס 4x פלוס 1 חלקי השורש x בריבוע מינוס x בריבוע. כן, x בריבוע מינוס x, הכל בריבוע. 3x בריבוע מינוס 3x פלוס 1 חלקי השורש חלקי הסוגריים. אוקיי, בוא נשווה את הנגזרת לאפס, זאת הנגזרת שלנו, ואני רוצה להשוות אותה לאפס ולראות מה נקודות הקיצון. וגיליתי שאין פתרון, כלומר המונה של הנגזרת לא מתאפס. אז אין לנו נקודות קיצון ואני יכול להמשיך. אני עכשיו אבל כן צריך לבדוק אם הנגזרת תמיד חיובית או תמיד שלילית. עכשיו זו פרבולה מחייכת, אם נתייחס רק למונה, זו פרבולה מחייכת שאין לה חיתוך עם ציר x, כלומר היא מרחפת מעל ציר x, ולכן המונה תמיד חיובי. עכשיו, אם לא נוח לכם עם הטכניקה הזאת, אתם יכולים להציב איזה x שבא לכם שנמצא בתחום ההגדרה. למשל, מינוס 1. אם אתם תשימו מינוס 1, זה יוצא 3, זה יוצא 3, זה יוצא 1. ברור שהמכנה תמיד חיובי, וחיובי חלקי חיובי זה חיובי. גם אתם יכולים עדיין לעבוד עם טבלה, ולהתייחס להתייחס כאן לאפס גם, ואנחנו יכולים להציב בין המספרים שלנו x'ים, למשל אני אציב מינוס 1, אני אראה חיובי, אני אראה חיובי, ואז אני בעצם יכול לגלות שהפונקציה עולה לכל x. אז אם הפונקציה עולה לכל x, לא אמור להיות לי בעיה לסרטט אותה, היא תעלה פה ולא תחתוך, היא תצמד מהסימפטוטה השמאלית ותצמד לפה, ותמשיך את העלייה שלה, עד שהיא מגיעה פה לחיתוך היחיד של ציר x, שזה בעצם בנקודת קיצון קצה. אז סרטטנו ואני ממשיך. נתון ש-f של k שווה 1. f של k שווה 1 בעצם אומר שאם ה-x הוא k, אז ה-y שווה 1. ואומרים ש-t קטן מ-k, כלומר t נמצא איפשהו פה. ו-t הוא פרמטר. קבע איזה מין הביטויים שלפניך גדול יותר. נמק את קביעתך. אז אנחנו רוצים לדעת אם האינטגרל מ-t עד k, או האינטגרל בריבוע מ-t עד k, ומי ביניהם יותר גדול. עכשיו,
מה שקורה בעצם שאני לוקח שבר ואני מעלה אותו בריבוע, למשל אני אקח חצי ואני אעלה אותו בריבוע, הוא יהפוך להיות רבע, כלומר הוא יהיה יותר קטן. ובגלל שאני יודע שה-y של t חייב להיות קטן מאחד, כי שימו לב, אנחנו יודעים שהפונקציה פה נמצאת בעלייה, ופה ה-y הוא 1, זה אומר שפה ה-y קטן מאחד, ושאנחנו מעלים בריבוע ערכים שקטנים מאחד, הם נהיים עוד יותר קטנים. מה שאומר שהביטוי הזה יותר קטן, והביטוי הזה יותר גדול. אז אמרנו בעצם, בגלל שאנחנו מבינים שכל הערכים פה שנמצאים לפני ה-k הם ערכים שקטנים מאחד, אז אם אנחנו נעלה אותם בריבוע, הערכים יצאו יותר קטנים, והשטח יקטן. ולכן, זה השטח הגדול. ועכשיו הם רוצים שאני אחשב את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה fx בריבוע. fx בריבוע זה הביטוי הזה, כלומר, אבל בלי השורש, זה 1 מינוס 2x חלקי המכנה בריבוע. העליתי גם את המכנה בריבוע וגם את המונה בריבוע, והם רוצים שאני אחשב מ-8 עד מינוס 1. עכשיו, אם אני רוצה לחשב אינטגרל למספר שיש לו גם נעלם במונה וגם נעלם במכנה, אני לא יכול לעשות לזה אינטגרל רגיל, כי המנה הרגילה שלנו בעצם זה מתי שיש לנו רק x במכנה. אז אופציה אחת זה לבדוק אם אנחנו יכולים לפצל. סתם דוגמה, אם יש לי x בריבוע ועוד 4 חלקי x ברביעית, ממבט ראשון אני לא יכול לעשות לזה אינטגרל. אבל אם אני אסתכל טוב, אני יכול לפצל את זה לשתי מספרים שאני כן יכול לעשות להם אינטגרל, כי אז יהיה לי 1 חלקי x בריבוע ועוד 4 חלקי x ברביעית. במקרה הזה אני לא יכול לצמצם, אבל אני מזהה שאם אני יוציא פה מינוס גורם משותף, זה 2x מינוס 1, שזה בדיוק הנגזרת הפנימית של x בריבוע מינוס x. כי אם אני אגזור x בריבוע מינוס x, זה 2x מינוס 1. עכשיו, אני אראה לכם שתי שיטות לעבוד עם האינטגרל. אחד זה עם השיטה שאנחנו מציבים du dx או dt, והאופציה השנייה שאני מעדיף אותה זה להבין שמדובר בנגזרת פנימית ולחסוך לעצמנו את כל העבודה. אני אראה לכם איך אני עובד. קודם כל, בלי קשר בשני הטכניקות, אני ארצה לסדר את זה. אז זה יהיה חזקת מינוס 2. עכשיו אני מזהה שזאת הנגזרת הפנימית, החלק הזה, זה הנגזרת של זה. זה fx וזה f תג x. אז מה שאני אעשה, אני אעשה אינטגרל רק ל-f של x. בואו נעשה לו רגע אינטגרל. בחזקת מינוס 1, העליתי את החזקה ב-1, חילקתי בחזקה החדשה וחילקתי בנגזרת הפנימית. כלל השרשרת אומר שאם אנחנו גוזרים, אז אנחנו תמיד צריכים להכפיל בנגזרת הפנימית. או אם אנחנו עושים אינטגרל, אנחנו צריכים לחלק בנגזרת הפנימית. עכשיו, חילקתי בנגזרת הפנימית, אני מחזיר את הנגזרת הפנימית שלי, ותראו מה קרה, זה הצטמצם. המינוס ומינוס הפך לפלוס. נשארתי עם x בריבוע מינוס x במינוס 1. אני אסדר את זה פשוט שלא תהיה לי חזקה שלילית, וזה האינטגרל. מה שבעצם עשיתי, לקחתי את האינטגרל, הנגזרת שלא התעלמתי ממנה, כי אמרתי בכל מקרה ברגע שאני עושה את האינטגרל, אני מחלק בנגזרת הפנימית וזה יצטמצם. אבל את זה אני יכול לעשות רק אחרי שזיהיתי שמדובר בפונקציה עם הנגזרת הפנימית שלה, ואני גם צריך לציין את זה שזיהיתי את זה. עכשיו בוא נלך לשיטה עם ה-du dx. עכשיו מה שאני אעשה, אני אזהה שהפונקציה שלנו בעצם זה x בריבוע מינוס x, ואם אני אעשה את הנגזרת שלה, זה בעצם יהיה 2x מינוס 1. עכשיו אני אקרא לזה du dx שווה לזה, אנחנו נכפיל ב-dx ונציג את זה ככה. עכשיו, ברגע שאני עושה לזה את האינטגרל, למעלה יהיה לי מינוס du. שימו לב, אני לוקח את כל ה-2x מינוס 1 ואת ה-dx ביחד ואני מחליף ל-du, ולמטה נשאר לי u בריבוע. אז אני רגע אקח את המינוס הזה לפה, ועכשיו אנחנו בעצם רוצים לעשות את האינטגרל. אז זה יהיה 1 חלקי u בריבוע du, ואנחנו עושים אינטגרל לדבר הזה. אני מעלה את ה-u בריבוע למעלה, מעלה את החזקה ב-1, אז זה יהפוך להיות u במינוס 1 חלקי החזקה החדשה, זה וזה מצטמצם. אבל שוב, אנחנו לא רוצים חזקה שלילית, אז בואו פשוט נוריד את זה שיראה ככה, 1 חלקי u. אבל אמרנו ש-u
זה x בריבוע מינוס x. והגענו בדיוק לאותו אינטגרל, 1 חלקי x בריבוע מינוס x, שזה כמו זה. אז אתם תחליטו איזה שיטה אתם מעדיפים, ועכשיו אני רוצה להציב פעם אחת את המינוס 1 ואת המינוס 8. אנחנו מציבים קודם כל את המספר הגדול. אז מינוס 1 זה יהיה 1 חלקי מינוס 1 בריבוע זה 1. ו... רגע, x בריבוע מינוס 1, כן. אז זה יהיה 1 מינוס מינוס 1, זה יצא חצי. ועכשיו נציב את המינוס 8, זה יהיה 1 חלקי מינוס 8 בריבוע 64, ומינוס מינוס 8 זה פלוס 8, וזה יצא 1 חלקי 72, חצי פחות 1 חלקי 72, יוצא 35 חלקי 72, וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 7, פונקציה טריגונומטרית. כשאנחנו עובדים בפונקציה טריגונומטרית, כדאי לנו להסתכל אם שווה לנו לסדר את הפונקציה. הרבה פעמים יש איזשהו קץ' בתחילת השאלה שאנחנו רוצים לסדר אותה ולהקל על עצמנו. ויש לי פה את הפונקציה fx שהיא שווה לקוסינוס mx ועוד קוסינוס 2x המוגדרת לכל x. m הוא פרמטר השונה מ-0. נתון כי בנקודה שבה x שווה פאי חלקי 4, שיפוע המשיק לגרף הפונקציה fx הוא מינוס 2. כלומר, אם אני אציב מינוס פאי חלקי 4 בנגזרת, אז התוצאה תהיה מינוס 2. והם רוצים שאני אוכיח כי m הוא מספר שלם שמתחלק ב-4 ללא שארית. אז בואו נתחיל קודם כל עם זה שאנחנו רוצים לגזור את הפונקציה. אז הנגזרת שלי תהיה מינוס m, כלומר אני אקח את הנגזרת m, ואז הקוסינוס הנגזרת שלו זה מינוס סינוס mx, ופה זה יהיה מינוס, שתי קוס, מינוס סינוס 2x, גם מינוס 2 סינוס 2x. זה צריך להיות שווה למינוס 2. עכשיו, אמרו לי שאנחנו מציבים גם פאי חלקי 4, אז אני יציב בה פאי מינוס m סינוס פאי חלקי 4 כפול m, ואנחנו מציבים את ה-x, מינוס 2 כפול סינוס פאי חלקי 4 חלקי 2, כפול 2, זה בעצם סינוס פאי חלקי 2. סינוס 90 זה 1, ומינוס 2 כפול 1 זה פשוט מינוס 2, זה וזה מצטמצם, אז נשארתי עם מינוס m סינוס פאי חלקי 4 כפול m שווה ל-0. עכשיו אם זה שווה ל-0 אני פשוט יכול לחלק במינוס m. גם שימו לב מה הם אמרו לי, m שונה מ-0, אין בעיה שאני אחלק בו, גם ככה לא מתאפס, אז המרכיב הזה הוא המרכיב היחיד שבעצם יכול להתאפס. ומתי סינוס בעצם שווה ל-0? בפאי k. בעצם כל פעם שאנחנו במעגל היחידה מגיעים לפה, ערכי ה-y שווים ל-0, ואז כל 180. אז אני אגיד בעצם שפאי חלקי 4 כפול m שווה לפאי k. מפה אני רוצה לחלק בפאי, זה וזה יצטמצם, נשארתי עם m חלקי 4 שווה k, בואו נכפיל ב-4, ו-m שווה ל-4k. עכשיו מה הם בעצם ביקשו שאנחנו נוכיח? ש-m מתחלק ב-4. עכשיו בגלל שאני יודע ש-k הוא מספר טבעי, כלומר, לא טבעי, סליחה, מספר שלם. אז k יכול להיות 1, 2, 3, 4, ולכן כל מספר כפול 4 מתחלק ב-4, והוכחנו את הסעיף. עכשיו הם אומרים לי ש-m שווה 4, אז אני אחליף את ה-mx ב-4x, ואני אמור לענות על הסעיפים ב' עד ד', ענה על הסעיפים, על סעיף ב' בתחום 0 עד פאי, כלומר, כל האזור הזה פסול, פה נשאר לי פאי, האזור הזה פסול, והם רוצים שנמצא את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם fx עם הצירים, אז עוד פעם אני אקח את הפונקציה עכשיו, רק שהפעם אנחנו יודעים את ה-m שלנו, ואנחנו רוצים למצוא חיתוך עם ה... רגע... אוקיי, חיתוך גם עם y? כן, עם הצירים. אז אם אני רוצה למצוא חיתוך עם ציר ה-y, אז אני פשוט אציב ב-x 0, וקוסינוס 0, על פי מעגל היחידה, זה 1. אז 1 ועוד 1 זה 2, אז כבר אני יודע שיש לי נקודה אחת פה, ב-0, 2. גם פה לדעתי זה יהיה פאי 2, כי אם אנחנו נשים פאי זה פה, שתי פאי זה פה,
זה אומר שהקוסינוס עוד פעם אחד, וגם 4 פאי מגיע לאותה נקודה, כי זה פשוט עוד 360. אז גם שם זה פאי חלקי 2, ועכשיו אני רוצה למצוא חיתוך עם ציר X. אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול לעבוד לפי זהות של זווית כפולה, ואת הקוסינוס 4X אני אהפוך לשתי קוסינוס בריבוע 2X פחות 1, ועוד קוס 2X, ומפה אני אציב T, זה שתי T בריבוע, ועוד T מינוס 1 שווה ל-0, נעשה מוד 5, 3, 2, 1, מינוס 1, אז פעם אחת T שווה לחצי, ופעם אחת T שווה למינוס 1. אז קוסינוס 2X, פעם אחת שווה למינוס 1, ופעם אחת שווה לחצי. עכשיו, מינוס 1, אם תסתכלו על מעגל היחידה, נמצא פה, כלומר זה בפאי. אז 2X שווה לפאי, ועוד 2 פאי K. אני גם לא צריך לעשות זהות, כי אני חוזר עוד פעם לאותה נקודה, כל 360. אין עוד מקום על מעגל היחידה שהקוסינוס שווה בו למינוס 1. ואז אני אחלק ב-2, אז זה פאי חלקי 2, ועוד פאי K. ובתחום 0 עד פאי, רק פאי חלקי 2 נכנס. אז אני אשים פה באמצע. פאי חלקי 2 0. זה נקודת חיתוך ראשונה, ועכשיו נתייחס לשנייה. חצי זה אומר 60 מעלות, 60 מעלות זה בעצם שליש פאי, אז אני אגיד שזה 2x שווה לפלוס מינוס פאי חלקי 3 ועוד 2 פאי k. אז x בעצם שווה לפלוס מינוס פאי חלקי 6 ועוד פאי k. פאי חלקי 6 ועוד פאי k. עכשיו פאי חלקי 6 נכנס, אבל פאי חלקי 6 ועוד פאי k לא נכנס. מצד שני, מינוס פאי חלקי 6 לא נכנס, אבל מינוס פאי חלקי 6 ועוד פאי K, נכון? אני יכול לעשות מינוס פאי חלקי 6, התשובה עם המינוס, ולהוסיף לה K1, אז אני מגיע ל-5 שישיות פאי, וזה כן נכנס בתחום. אז יש לנו גם את השישית פאי, זה עוד נקודה, ו-5 שישיות פאי, גם זה נכנס. אז יש לנו כבר הרבה נקודות על הפונקציה, מצאנו את שיעור הנקודות החיתוך, ועכשיו אני צריך למצוא את שיעור הנקודות הקיצון. עכשיו שימו לב, אני קצת מזגזג בין איך שאני מציג את הפונקציה. קודם למשל, בשביל למצוא את החיתוך, אני אמרתי את הקוסינוס R-X לפי זהות של זווית כפולה, אבל אם אני ארצה לגזור, כמו שסידרתי קודם, זה יהיה פחות נוח, כי לגזור שתי קוסינוס בריבוע X זה פחות כיף. כי אם אני אציג את זה ככה, אז זה בעצם אני צריך להעביר את השתיים קדימה. ואז אני צריך להכפיל בנגזרת הפנימית, שזה מינוס סינוס 2x כפול 2, ואני לא רוצה לעשות את זה. אז אני מעדיף בנגזרת לעבוד עם הפונקציה הזאת. אז אני אגזור. זה יוצא מינוס 4 סינוס 4x, מינוס 2 סינוס 2x. זאת הנגזרת שלנו, ואנחנו רוצים למצוא נקודת קיצון, אז אני אשווה ל-0. אני אחלק את הכל במינוס 2. אז זה יהיה 2 סינוס 4x ועוד סינוס 2x. ועכשיו אני אעשה זווית כפולה. את הסינוס 4x אני אהפוך ל-2 סין 2x כפול קוסינוס 2x ועוד סינוס 2x. עכשיו בוא נוציא סינוס 2x גורם משותף. הוצאתי את זה ואת זה. ונשאר לי 4 קוס 2x ועוד 1 שווה ל-0. יפה, עכשיו אנחנו מחפשים את הנקודות קיצון, אז אני אבדוק מתי הסינוס מתאפס. אם תסתכלו על מעגל היחידה, ערכי ה-Y מתאפסים ב-0 וב-180, כלומר כל פאי K. אז X שווה לפאי חלקי 2K, אז יש לי קיצון בפאי חלקי 2K, בפאי וב-0. בעצם, זאת נקודת קיצון, זאת נקודת קיצון וזאת נקודת קיצון, למרות שבכל מקרה היינו מגדירים אותם כנקודות קיצון קצה, גם אם השיפוע לא היה מתאפס. יפה, אז אנחנו יודעים שזאת נקודת קיצון, מעולה, ואני אבדוק מה קורה פה. פה קוסינוס 2x, 4 קוס 2x מינוס 1, קוס 2x שווה מינוס רבע, ואת זה אנחנו נעשה במחשבון שיפט, קוסינוס של מינוס 0.25, זה יוצא 1.823 ועוד בפלוס מינוס ועוד 2 פאי קיי. עכשיו תראו מה. פה קצת פחות נוח לי לראות אם זה נמצא בתוך התחום או שזה לא בתוך התחום. אז איך אני יכול להפוך את זה לפאים? הרי התחום שלנו מובע בפאי. אתם שמים לב, זה מתחיל מפאי עד 0. אז מה אני אעשה? אני ארשום 1.823 כפול פאי
חלקי פאי, זה בדיוק אותו דבר. אז בואו נחשב כמה זה 1.823 חלקי פאי, אז זה יוצא 0.58 פאי. זה חלקי זה, זה 0.58 ונשאר הפאי. ועכשיו יהיה לי פשוט יותר נוח. עוד אופציה, אם זה לא נוח לכם, אתם פשוט יכולים לדעת שפאי זה 3.14. זה גם אופציה. אז יפה. אז גיליתי שזה פלוס מינוס 0.58 פאי ועוד 2 פאי קיי. אני אחלק ב-2. אז זה 0.29 פאי ועוד פאי קיי. אז 0.29 פאי נכנס. אבל 0.29 ועוד פאי לא נכנס. מינוס 0.29 ועוד פאי נכנס. זה יצא 0.709, כלומר 0.71 פאי. ועכשיו מה שאני רוצה, אני רוצה לגלות את ה-y של נקודות הקיצון. אז אני אציב את ה-0.29 פאי בפונקציה המקורית. קוסינוס של 4 כפול 0.29 פאי ועוד קוסינוס של 0.29 פאי כפול 2 יוצא מינוס 1.12. אוקיי, אז קיבלנו מינוס 1.12 גם פה וגם פה, זה יהיה אותו דבר בדיוק. פה זה יהיה 0.29 פאי מינוס 1.12, פה גם זה יהיה 0.29 פאי, 0.71 פאי מינוס 1.12. ועוד עכשיו אפילו בלי לעשות טבלה אני כבר יודע שהפונקציה נראית ככה בדיוק, וזה למה אנחנו מסרטטים במקביל לעבודה שלנו. עכשיו אנחנו נעשה את הטבלה, אנחנו נציב בטבלה גם את הפאי חלקי 2, גם את ה-0.29 פאי וגם את ה-0.71 פאי, ואנחנו נציב מספרים. אנחנו נציב נגיד את השישית פאי לפני אם אני רוצה, או נגיד 0.2 פאי, אני יכול להציב פה 0.4 פאי וכך הלאה, ואנחנו נגלה שזה מינוס פלוס מינוס פלוס. מינימום, מקסימום, מינימום. וסיימנו את הסעיף הזה. ואני ממשיך. ענה לסעיפים ג' עד ד' בתחום של פאי למינוס פאי. אז אני מוחק את זה. והם רוצים שאני אמשיך את זה לפה. עכשיו, הם רוצים שאני אסרטט סקיצה fx ואסבר את שיקולך. עכשיו, בגלל שקוסינוס x שווה לקוסינוס של מינוס x, אז זה אומר שזה לא משנה אם אני אשים x או מינוס x, מה שאומר שהפונקציה fx היא זוגית, כי זה לא משנה אם אנחנו נשים f של x או f של מינוס x. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נרשום קוסינוס 4x ועוד קוסינוס 2x, ואנחנו נוכיח שזה שווה לקוסינוס של מינוס 4x ועוד קוסינוס של מינוס 2x. כי אם אנחנו מציבים x ומינוס x, זה צריך להיות זה. ואז אנחנו באמת רואים שזה קוסינוס 4x וזה קוסינוס 2x. מדובר בפונקציה זוגית, ולכן אני יודע שהיא סימטרית ביחס לציר ה-y, אז אני יכול פשוט להמשיך אותה ככה. אז היא זהה לגמרי גם משמאל לציר ה-y, וככה אני יכול לסרטט את הפונקציה. עכשיו נתונה פונקציה kx המקיימת fx שווה ל-k תג x. מה זה אומר? במקום לקרוא לפונקציה פה שעבדנו עליה עד עכשיו f של x, אני אקרא לה k תג x. זה הנגזרת של kx, ואז הם רוצים שאני אעזר בתשובותיי בסעיף ג' וקבע איזה מין הגרפים שלפניך מתאים לגרף של kx. אז אם זאת הנגזרת, היא חיובית קודם. אז קודם כל הפונקציה צריכה להתחיל בעלייה. אנחנו מדברים פה על הפונקציה המקורית. אז זה מתחיל בירידה לא טוב, זה מתחיל בירידה לא טוב, ואלה נפסלות. ואז יש לי פה ירידה, אפס ירידה, כלומר נקודת פיתול, נגזרת שלילית, אפס שלילית. אז יש לי פה נקודת פיתול ופה אין נקודת פיתול. שימו לב, יש לי פה פיתול, ואז טיפה לפני ציר ה-y הנגזרת חיובית, כלומר עלייה. ועוד פעם אני רואה פה ירידה, אבל עדיין הנגזרת חיובית ופה זה חיובי. נגזרת שלילית, שלילית, עוד פעם נקודת פיתול. ועוד פעם חיובית, חיובי. אז אנחנו בעצם רוצים את גרף מספר א', וזאת התשובה, ואני ממשיך לשאלה הבאה. שאלה מספר 8, בעיית קיצון, נתונות הפונקציות fx ו-gx, ענה לסעיף א' בעבור כל אחת משתי הפונקציות fx ו-gx,
מצא תחום ההגדרה של הפונקציה. אז מבחינת fx התחום הגדרה פשוט x לא שווה ל-3, וב-gx x לא שווה ל-1, זה תחום הגדרה מאוד בסיסי. ומצא את שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם הצירים. אז ל-fx, אם אני רוצה למצוא חיתוך עם ציר ה-x, אני משווה ל-0, x מינוס 1 שווה ל-0, x שווה 1. ול-gx, אם אני רוצה חיתוך עם ציר ה-x, אני משווה ל-0, ו-x שווה 3. מה שאומר דרך אגב שבסרטוט, זאת gx, כי היא תחתוך ב-3, וזאת fx, כי היא תחתוך ב-1. לגבי חיתוך עם ציר ה-y, אני פשוט אציב 0 ב-x'ים. אז אם אני אציב ב-fx, אז זה יהיה 0 פחות 1 חלקי 0 פחות 3, זה 1 חלקי 3, כלומר 0 שליש. וב-gx אני גם אציב 0 ו-0, וזה יצא 3. ה-x הוא 0 וה-y הוא 3. מינוס 3 חלקי מינוס 1. אז מצאתי את שיעורי נקודות החיתוך, מצאתי תחום הגדרה ואני מתקדם. בסרטוט שלפניך מתואר חלק מן הגרף של fx, חלק משל gx, ומלבן החסום ביניהם ובין ציר ה-x. צלע של BC של המלבן מונחת על ציר x, מה שאומר שפה ה-y הם עדיין 0. והצלע הנגדית AD מחברת בין הנקודה על גרף fx ל-gx כמתואר. נסמן ב-t את שיעור ה-x של a. ושאנחנו בבעת קיצון גרפית, אם כבר הבאתי את ה-x ב-t, זה בשביל שגם ה-y יהיה מובע על ידי אותו נעלם. אז בואו נקרא לזה כבר t-3 חלקי t-1. וכבר מה תחום הערכים שלי? אז קודם כל אני יודע בוודאות ש-t חייב להיות קטן מ-3. למה? כי 3 נמצא מימין לנקודה a. ואני יכול למצוא את הנקודת חיתוך, כי ה-A נמצאת מימין לנקודת חיתוך, אז היא אמורה להיות נעולה איפשהו ביניהם. אז בואו נשווה את הפונקציות. אני אעשה x מינוס 3 חלקי x מינוס 1, שווה ל-x מינוס 1 חלקי x מינוס 3, כפל בהצלבה, x מינוס 1 בריבוע, ובמקום לפתוח את הסוגריים אני מעדיף לעשות שורש, ואז פעם אחת x מינוס 3 שווה x מינוס 1, אבל אם אנחנו עושים שורש, אני מזכיר לכם שחייבים להוסיף פלוס מינוס, אז אני פעם אחת אעשה מינוס x מינוס 1 ככה. אז מצאתי חיתוך ב-2, פה ופה זה משפט שקר, אז זה לא נכון, אז x שווה 2 זו הנקודת חיתוך, ולכן התחום של T הוא בין 2 ל-3. אז סיימנו גם את זה. והם רוצים שאני אוכיח ששיעור ה-X של הנקודה D הוא 4 מינוס T. עכשיו אני אגיד לכם מה אני יודע על D. אני יודע ששיעור ה-Y של D שווה לשיעור ה-Y של A. אז אני יכול להגיד שזה T מינוס 3 חלקי T מינוס 1. אז אני אציב את ה-Y בפונקציה, ואז אני אגלה את ה-X של הפונקציה. אז אני אציב פה בפונקציה F של X. כאן. ב-y שלה, את ה-t מינוס 3 חלקי t מינוס 1, ואני אשווה את זה ל-x מינוס 1 חלקי x מינוס 3, ומה שאני רוצה זה לבודד את ה-x ולגלות שהוא שווה ל-4 מינוס t. אז נעשה כפל בהצלבה, x מינוס 3 שווה ל-x מינוס 1 כפול t מינוס 1, נפתח סוגריים, וזה מינוס 3x פלוס 9 שווה ל-x t מינוס x מינוס t פלוס 1. אז x t x t מצטמצם, אני רוצה להעביר את כל ה-x'ים לאגף 1, אז אני אעביר אותם כבר איפה שהם יהיו חיובים. אז מינוס x פלוס 3 זה 2x, אני אעביר את המינוס t יהפוך לפלוס t, לא, כי יש לי פה מינוס 3 t, אז מינוס 3 t פלוס t זה מינוס 2 t, ואני אעביר גם את ה-1 לצד השני, 9 פחות 1 זה 8. אני אחלק ב-2, 4 מינוס t. אז הוכחנו את מה שהם רצו, גילינו שה-x פה של d הוא 4 מינוס t, ועכשיו אנחנו מתחילים את הבנייה של הפונקציה. הבא באמצעות t את שטח המלבן a, b, c, d, ושטח המלבן זה צלע כפול צלע. אז בואו נתחיל עם הצלע a, b. a, b חייב להיות y עליון פחות y תחתון, כי רק כשאנחנו עושים y עליון פחות y תחתון, האורך יוצא חיובי. אני לא רוצה בטעות לקחת את ה-y התחתון פחות העליון. ואז יכול להיות שהכל יתהפך לי, כי יצא לנו שטח מלבן שלילי, והמקסימום הופך למינימום, ואנחנו רוצים להיזהר פה. אז אנחנו עושים עליון פחות תחתון, אז זה יצא 0 פחות ה-t מינוס 3 חלקי t מינוס 1, כלומר, אם אני רוצה כבר להעלות את המינוס למעלה, זה 3 מינוס t חלקי t מינוס 1. אתם גם יכולים להשאיר את המינוס בצד, זה פשוט נראה לי פחות נוח.
ואם אני רוצה להביע את AD, כמו שהקפדנו עליון פחות תחתון, אנחנו נעשה X גדול פחות X קטן, כלומר ימני פחות שמאלי. אז אני אעשה T פחות 4 פחות T, שזה יוצא בעצם מינוס מינוס T זה 2T פחות 4. אז הפונקציה שלנו שאנחנו רוצים לבנות זה 3 מינוס T חלקי T מינוס 1, שזאת צלע אחת של המלבן, כפול 2T מינוס 4, שזאת הצלע השנייה של המלבן. אז אני אסדר את זה, 3 מינוס T כפול 2T מינוס 4 חלקי T מינוס 1. נפתח את הסוגריים לפני שאנחנו גוזרים. זה יצא 6T מינוס 12 מינוס 2T בריבוע פלוס 4T חלקי T מינוס 1 מינוס 2T בריבוע פלוס 10T. נכון, זה מינוס 12 חלקי T מינוס 1. זאת הפונקציה שלנו. אז עכשיו אנחנו רוצים לגזור אותה. בנינו את הפונקציה ונגזור. אז הנגזרת של המונה זה מינוס 4T פלוס 10, זה הגזור של המונה, כפול שמור של המכנה, פחות שמור, כפול גזור, חלקי T מינוס 1 בריבוע. אז מפה בעצם יש לי הרבה עבודה שחורה, אז אני אפתח את הסוגריים, זה יוצא מינוס 4T בריבוע, פלוס 4T, פלוס 10T, מינוס 10, ואז אני פותח את הסוגריים השניים, זה מינוס מינוס הופך לפלוס, זה פלוס 2T בריבוע, מינוס 10T, פלוס 12, חלקי המכנה בריבוע אני אתייחס אליו תכף, זה הופך להיות מינוס 2T בריבוע, 4 ועוד 10, 14 פחות 10 זה 4T, ואני מינוס 10 פלוס 12, אז זה פלוס 2, וכל זה חלקי ה-T מינוס 1 בריבוע. אז יש לנו את הנגזרת. עכשיו, אנחנו רוצים להשוות את הנגזרת ל-0, ולמצוא את הנקודת קיצון. אחרי זה לעשות תחומי עלייה וירידה, ולראות אם זה באמת כמו שהם ביקשו מאיתנו. אז אני לוקח את זה משווה ל-0, אנחנו נעשה מוד 5-3 במחשבון, מינוס 2, 4, 2. קיבלתי פעם אחת ש-T שווה 1 ועוד שורש 2, כלומר 2.414, ופעם אחת T שווה 1 מינוס שורש 2, שזה בעצם מינוס 0.414. עכשיו זה לא נכנס כי אמרנו שהתחום של ה-T שלנו בין ה-2 ל-3. ממבט ראשוני זה מאוד מביא לקבל דבר כזה בזמן מבחן, אבל אל תשכחו שבגלל שה-T שלנו נע בין 3 ל-2, אז היינו בכל מקרה אמורים לקבל שבר. אז 2.414 הוא... היא תוצאה יחסית סבירה, והם ביקשו מקסימלי, מה שאומר שאני חייב לעשות טבלה. אז אני פשוט יציב. אני עושה את ה-2.414, אני יציב פה נגיד 2, ופה אני יציב 2.5, נגיד פה נשים סתם, 2.1. אז את זה אני רוצה להציב בנגזרת. הנגזרת שלנו ממוקמת פה. אנחנו יודעים שהמכנה בוודאות חיובי, ואני רוצה עכשיו להציב את ה-2.5, אז 2.5 בריבוע זה 6.25 כפול מינוס 2 ועוד 4 כפול 2.5 ועוד 2, זה יוצא שלילי. זה שלילי, זה יצא חיובי וקיבלנו מקסימום ופתרנו את השאלה. סיימנו את הבגרות. אם הסרטון הזה עזר לכם ואהבתם אותו, אז יש עוד פלייליסט שלם של פתרונות בגרות של השאלון הזה, וצירפתי לכם את זה בלינק למטה, ככה שתוכלו למצוא את זה. מעבר לזה, אם יש לכם שאלות, אני תמיד עונה. אתם יכולים לרשום לי בתגובות למטה ואני אגיב.